דע כי טרם שנאצלו הנאצלים ונבראו הנבראים, היה אור עליון פשוט ממלא את כל המציאות. ולא היה שום מקום פנוי בבחינת אוויר ריקני וחלל, אלא הכל היה אור אחד פשוט שווה בהשוואה אחת, והוא הנקרא אור אין סוף. כולנו בני אדם, והכל התחיל ממנו. אדם הראשון. האדם הראשון שהרגיש את הכוח העליון שמנהל וממלא את כל המציאות. אחריו מופיע אברהם. בזמן שהאגו מתפרץ בבבל העתיקה ומפזר את האנושות לכל עבר, אברהם מגלה את חוק האהבה. אברהם מפתח את השיטה לגילוי הבורא. הוא פותח את האוהל שלו בפני כולם ומתחיל ללמד. מאות שנים חולפות. אנחנו עוברים מלחמות ושלום, עליות וירידות, עד לירידה הגדולה והאחרונה שלנו, לפני 2000 שנה. ואז מופיעה נשמה מיוחדת, רבי שמעון בר יוחאי. רשב"י וחבריו הם אלו שסוללים לנו את הדרך לעלייה הרוחנית. הם כותבים לנו ספר על נצחיות ועל אהבה חובקת עולם, ספר הזוהר. ואז האנושות נכנסת לתקופה של חושך. הספר נעלם, אך החוכמה עוברת הלאה. כך, בסוף המאה ה-16, שוב מופיעה נשמה מיוחדת בעולמנו, הארי הקדוש. הארי פותח את חוכמת הקבלה לכולם. זהו רגע של מהפכה רוחנית. הארי הביא את האור לעולם. החל מאותו רגע, המימוש כבר עלינו. מקובלים גדולים הולכים בעקבותיו של הארי ועושים ככל שביכולתם כדי לגלות את מה שהיה נסתר. אך רק בשלהי המאה ה-19 נולד בוורשה מי שנועד להכיל בתוכו את כל החוכמה של הדורות הקודמים. רבי יהודה לייב הלוי אשלג, בעל הסולם. זוהי תקופה עקובה מדם, ובעל הסולם רואה בכך עוד סימן לשלב הסופי בהתפתחות האנושות. את כל מה שהרגיש אברהם, כל מה שתיאר רשב"י, כל מה שגילה הארי, הופך בעל הסולם למדע הקשר עם הבורא. כולנו קשורים במערכת אחת נפלאה, חזר ואמר בעל הסולם. עלינו רק לגלות זאת. בנו הבכור של בעל הסולם, הרבש, רבי ברוך שלום הלוי אשלג, ממשיך באותו המקום בו עצר אביו. הרבש הוא האחרון בשרשרת המקובלים הגדולים. הוא מסביר ומפרש את דברי אביו, ובכך מאפשר לכל אדם לגלות את העולם הרוחני. עכשיו הכל מוכן. כעת החוכמה חייבת להתחיל להתפשט בעולם. מיכאל אייטמן מגיע אל הרבש, והופך לתלמידו, חברו, האדם הקרוב אליו ביותר. הוא צמוד אליו 13 שנים. מיכאל אייטמן מתחיל להעביר שיעורים ולכתוב את ספריו הראשונים בהנחיית מורו. הרבש יודע שהעולם זקוק למקובל שיוכל להעביר את החוכמה הלאה אל העולם.